שלום רב לכם. כאן גילה. אז אני יושבת לי ביום שישי, ה-12/6/2026. כן, בדיוק היום מלאה שנה למבצע עם כלביא. המבצע ההירואי, ישראל תקפה את איראן. לפתע. ואני יושבת כאן לגמרי מתוסכלת. כי מזה חודשים, כבר מחודש ינואר-פברואר, אני עוקבת אחרי כל מה שקורה באיראן, מה שקורה עם טראמפ. אני פורסת מפות, אני פותחת בספר תהילים. אני ראיתי שהנה נתניהו וטראמפ הולכים לשנות את פני העולם. אני העליתי כאן מסרים מאוד קיצוניים, העליתי כאן תקשורים, הבאתי כאן מפות, ואני נבוכה לגמרי. כי במסרים שאני הבאתי, עד לא מזמן, אני אמרתי במפורש, ועוד אמרתי את זה כבר בחודש ינואר או פברואר, שמשמרות המהפכה הם אלה ששולטים באיראן, ושזה ארגון טרור בינלאומי, וככה צריך להתייחס אליו, והוא מסכן את השלום בכל העולם. ולכן צריך יהיה לחסלו, ואי אפשר את זה רק באמצעות הפצצות מהאוויר וכן הלאה. זה לא ניתן. יצטרך להיות מה שנקרא גם כוח רגלי. היו כל מיני שמועות של בניית מחתרת קורדית בגבולות. נפתח לי בתהילים פרק סמך, שזה ארם צובא וארם נהריים, שזה גבול של איראן עיראק. אמרתי שארצות הברית צריכה לכבוש את האי חראג', אי הנפט של איראן. הנה, אתם רואים את זה כאן בתמונה. הנה. וזה מצרי הורמוז שאיראן חוסמת. ואמרתי עוד דברים. אמרתי גם שיהיה מאוד קשה להשמיד את הטילים הבליסטיים. אמרתי שהם קבורים עמוק באדמה ויהיה צורך אפילו בפעילות קרקעית צבאית כדי להשמידם, והנה, נתי נביד טוביאן, גדולי המפרשים על איראן, יליד איראן, אומר דברים דומים, הוא אומר שהמון הפתעות ציפו גם לישראל ולארצות הברית, שהם לא הבינו שיש להם הרי טילים שחפורים 0.5 קילומטר מתחת לאדמה, ואין שום יכולת להפציצה, ורק סתמו את הפתחים, והנה האיראנים חופרים את הפתחים מחדש, ומשחררים את הטילים שכלואים שם. ואחר כך, ישנו כאן הסיפור המאוד מאוד קשה, המצב הכלכלי הקשה בארצות הברית, העלייה באינפלציה, העלייה במחירי הדלק, הכל התחיל מחודש פברואר, כשהתחיל מבצע שהגת הארי. החסימה הזו פה, של מצרי הורמוז, היא חוסמת 20% מהדלק העולמי, ומחירי הדלק עלו, ואמריקאי בלי דלק, בלי המכונית שלו זה כמו שאין לו רגליים, אני הייתי שם, אני יודעת כמה שזה קשה. ושטראמפ להוט לסיים את כל המאבק הזה בכל מחיר. והנה, ב7/6/2026, שהחלה מתקפה איראנית
והמשק הישראלי נסגר בבת אחת. ואז פתאום הייתה הפסקת אש. ואחר כך, במהלך השבוע האחרון, כשהירח היה במזל תלה, אני אפילו פרסמתי פוסט שזכה בפייסבוק ל-18,000 צפיות, ואני אמרתי, בואו נראה מה קורה ביום רביעי, חמישי, שישי, כשהירח הוא בתלה, ואכן היו מתקפות אמריקאיות. ועכשיו כשהיו את כל המתקפות האמריקאיות, אמרתי, הנה, זה כנראה מתחיל, למרות שאולי כאן בישראל נסבול, ואין פה אחד בישראל שלא היה מעוניין שהסיפור הזה כבר ייגמר, והמלאכה הזאת תיגמר וזהו. וכל הזיגזגים האלה, וכל העולם כולו, במיוחד האיראנים והעולם הערבי, צוחק על טראמפ. בליווי כמובן גם אמצעי התקשורת בארצות הברית ובישראל, וידיעות אחרונות, כותרות ראשיות, שכמעט 40 פעם טראמפ אמר שיש הסכם, וכבר מפרסמים קריקטורות שהוא חותם הסכם עם הצל של עצמו, שאולי הוא שרוי באיזשהו מין אופוריה כזאת, או אשליה, שהכל מתמוטט לנגד עיניו. ומצד שני, ישנם התקשורים שלי, ישנם הטענות שלי, שזה רצון בורא, וזה תקופה של קצוות, והמלאכה צריכה להסתיים. זה מה שאני מקבלת ללא ערב, ושכל העולם צריך להתערב, ושצריך להבין שמשמרות המהפכה זה בעיה גלובלית, ואף אחד לא יודע אם מוצ'טבה חמינאי חי, ואפילו פרסמתי את זה במהלך השבוע האחרון, שישנם מערכות מודיעיניות שהוא לא מתפקד או שהוא לא חי בכלל. אני טוענת שהוא לא חי, וכאילו משמרות המהפכה חוסים בצילו, עד שזה נראה אפילו אבסורד, ופתאום לטראמפ יש לו פליטת פה מוזרה. הנה, זה מה שציטטו היום, ב-12/6/2026, שטראמפ אומר, עשינו הסכם נהדר עם איראן, ולהבנתו, מוצ'טבה חמינאי אישר אותו, כולם אישרו את העסקה, והוא עוד אמר השבוע, דיברתי עם חיזבאללה, וגם דיברתי בעצמי עם מוצ'טבה, ואף אחד לא יודע איפה הוא, ואף אחד לא יודע אם הוא חי או מת, ובינתיים את האבא לא קברו, כי יש כללים שלמים של טקס הקבורה של חמינאי, שכאילו ממלא המקום צריך להיות נוכח בקבורה שלו, זה כאילו מראה שהמת מעביר את השרביט לבנו, ונשאלת השאלה האם בגלל זה טרם קברו אותו, כי לא ידוע מה קורה עם מוצ'טבה, ויכול מאוד להיות שכן, וטראמפ הוא ממש נשמע הזיה, כל העולם צוחק עליו. למרות שבשידור עם טובה ספרה היא חזרה והדגישה, שטראמפ ילך כל הדרך שלא יהיה לאיראן נשק גרעיני. אז אני יוצאת פה כבר לגמרי מבולבלת. אני מרגישה ממש כמו נעל, ואני מרגישה שכל התקשורים שאני עושה כאן זה ממש הכל חרטה, ואני מתחילה לשאול את עצמי, כמו שעשיתי ב-2026, במוצאי שבת הקודמת, אני עשיתי שידור שאנחנו נמצאים עכשיו במזל תאומים, ועוברים בקרוב למזל סרטן, שזה חודש סיוון וחודש תמוז, שכאילו כרגע משה יושב לו במרומי הר סיני, שזה בין שבועות לי"ז בתמוז, לקבל את התורה, ואז הוא חולם על
והייתם לי לממלכת כהנים וגוי קדוש, הוא מקבל את הוראות המשכן, ממש ככה. ואז אני אומרת לעצמי, אולי כל מה שאני ראיתי פה זה מין סוג של חזון כזה שהתנפץ, כמו שמשה ניפץ את הלוחות בי"ז בתמוז. וזה באמת מאוד מאוד מעניין, כי אנחנו קרובים למעבר מסיוון לתמוז באמת. אז אני כבר לא יודעת. אני מרגישה כאן, עובדת עצות, ואני אומרת לעצמי, הרי גילה, את בטוחה בתוך עצמך, שזה סוג של רצון בורא. ואת בטוחה שאולי טראמפ וביבי הם סוג של שליחים, אבל איפה השליחות שלהם? אם טראמפ מזגזג, וביבי נתניהו הפך להיות כמו הפודל שלו, ככה אומרים, באמצעי התקשורת, ואפילו יוצאים אפילו סרטונים ב-AI מופלאים על איך טראמפ מנהל את ביבי, וביבי רץ ועושה את רצונו, ויש ביניהם חילוקי דעות, ואתמול כשטראמפ הכריז שהנה יש הסכם, אז הוא דיבר עם נתניהו, ונתניהו הפסיק את ישיבת הממשלה, והלך לדבר איתו בטלפון, ואז ישראל פרסמה הודעה מאוד מאוד פושרת וכללית, והיא אמרה, אנחנו לא חלק מההסכם, ואנחנו נמשיך, ואז יש כאלה שאומרים, טוב, נו, עם איראן זה לא הולך כרגע, לפחות ישראל תהיה לה יד חופשית לסיים עם עזה, ועם החיזבאללה. אז ככה אני מרגישה. ואני רוצה לשבת כאן מול המצלמה, ויחד איתכם אני רוצה להעלות את כל הספקות, כי ספק זה המלאק, ואני לא רוצה שזה יהיה בתוך ליבי. ומעניין שאנחנו קוראים את פרשת קורח ועדתו, זה מאוד מאוד מעניין. אז אני רוצה כאן לקבל תשובות, ואני רוצה כאן להבין דברים, ואני רוצה לראות כרגע דברים בתקשור, לא באסטרולוגיה או באמצעים אחרים, למרות שבשידוריי האחרונים, לפני שבוע ושבועיים, פתחתי קלפים, פתחתי מילים, פתחתי כל מיני אמצעים, ואני אמרתי שאני רואה כאן את סוף יוני, ויצא לי גם כן שיתופי פעולה, ושבעצם נתניהו וטראמפ כן משתפים פעולה ביניהם. אז אני רוצה לראות, ואני רוצה להבין את הדברים, ואני רוצה לקחת את הספר הזה, שאני מאוד מאמינה בו, כן. אני רוצה לפתוח אותו באופן ספונטני, ואני רוצה לשאול כאן מה הולך פה. אולי הכל פה תרגיל? כי משהו פה לא נראה לי אמיתי. לא נראה לי אמיתי. אז הנה, נפתח לי פה פרק י' שמתחיל במילים, למה אדוני תעמוד ברחוק, תעלין לעתות בצרה. כלומר, למה אתה מסתיר את השגחתך בזמני צרות? בגאוות רשע ידלק אני, הנה. הרשע רודף אחרי אני,
התאפסו במזימות, זו חשבו, כלומר חורש מזימות על העני, כי הלל רשע על תאוות נפשו. הוא מלא תשוקה וגאווה, הוא בוצע ברך ניאץ אדוני, הוא יוצא נגד הרצון הבורא, הוא בז לרצון הבורא, והנה רשע כגובה אפו, רשע בגסות רוחו, בא לדרוש, אין אלוהים כל מזימותיו. הוא לא פונה לאלוהים, הוא חורש מזימות. הנה. אמר בליבו בל אמות לדור ודור, אשר לא ברע. זאת אומרת שמשמרות המהפכה אומרים, אנחנו נמשיך לשלוט באיראן לדור ודור. אין שום דבר שיפיל אותנו. וזה באמת נכון. זה מה שהתקשור מראה לי פה. לא ישראל ולא טראמפ ידעו עד כמה עוצמתם של משמרות המהפכה היא כל כך גדולה, עד כמה הם כמו גלגול, כמו גידול סרטני שחלחל בלב האומה האיראנית. ולא היה אכפת להם, הם הרגו עשרות אלפי איש. יש גם את פלוגות הבסטיג, אני ראיתי שהם אפילו חילקו נשק לאזרחים, אפילו לנשים שיתחילו לירות בחבריהם, אחד בשני. וזה גם את זה אני אמרתי בתקשור, שאי אפשר בדרך רגילה להשמיד אותם. ואז, הנה, עלה פיהו מלא ומרמות ותוך תחת לשונו עמל ואבן. הם משקרים, הם מרמים, הם מלאים נוכלות, ותחת לשונו מסתתרים עוולות ורשע. הנה, ישב במערב חצרים במסתורים, יהרוג נקי. הנה. יערוב במסתור כאריה בסוכה, כלומר כאריה בסבך היער, יערוב לחטוף עני, כלומר הוא עורב לקורבן שלו. יערוב עני במושכו ברשתו, הוא צד אותו. מה פירוש הפסוקים האלה? משמרות המהפכה, גילה, הם יראו את פרצופם האמיתי, במיוחד השבוע, ברגע שהם אמרו שהם ישמידו את כל אפשרויות ועתודות הנפט של מדינות המפרץ, החל מקטר ועד האמירויות. הם יראו, הם ישמידו, לא אכפת להם מכלום. הם זרעו שם בעלה מאוד מאוד גדולה, שיכול מאוד להיות שזה גם מה שדי יוצר את המתקפה נגדם. כלומר, המצב הוא לא קל. כלומר, טראמפ נמצא במלכוד מבית, בהחלט, אבל הוא גם נמצא במלכוד, מטעם כל מדינות המפרץ, עם הפחד שלהם, מפני המתקפה של משמרות המהפכה, למרות שגם פורסם על כל מיני בסיסים סודיים שכבר בנו, ושישראל בנתה באזרבייג'אן, בעיראק, בעוד מקומות. ופרק י' ממשיך ואומר, שבור זרוע רשע, הנה, תשבור אותם.
תדרוש רשעו בל תימצא. כלומר, שבור את זרוע הרשע שהוא לא יימצא יותר בעולם. הנה. בל יוסיף עוד להרוץ אנוש מן הארץ. שלא ימשיך הרשע יותר להתאכזר ולהחריט בני אדם מן העולם. הפרק הזה מאוד החלטי. הפרק הזה אומר שצריך להחריט את הרוע הזה מהעולם, ושזה בעיה של העולם כולו. והפרק הזה אומר שגילה, תקשיבי, את לא טועה. יש כאן רצון בורא מאוד מאוד חזק, ואת גם ראית במפות של משמרות המהפכה, את המזל תליה מאוד חזק, ואת הנפטון ואת השבתאי שם, שחוגגים, ואת כל האופוריה שלהם. אז אולי נחשוב בדרך אלטרנטיבית, ומתוך תקשור, אני רוצה לשאול שאלות את התקשור. גילה היקרה, נתנו לך כאן את פרק י' בתהילים, שהוא פרק מאוד מאוד חזק, והוא כן מאשר את דברייך. בוא נגיד שמה שאת אמרת בכל החודשים האחרונים, בתקשור, במפות, במה שלא יהיה, בוא נגיד שאת צדקת ואנחנו מחזקים את ידייך. אין כאן משהו אחר להגיד. עכשיו בוא נגיד דבר כזה. גם אפילו אם יצא לך שטראמפ נחלש, ושזה לא בעצם תרגיל שהוא וביבי עשו, גם אם זה מה שיהיה כאן התוצאה, בסוף זה מה שיצטרך להיות. את גם הבאת את המפות, של טראמפ ומשמרות המהפכה, את ראית שם את העבודה של האורנוס ותאומי, גם אם זה ייקח עכשיו שנה, את ראית את התקופה של הזמן הקרוב, ודיברת על החודשים האלה שמתחיל הרטרו של המרקורי במזל סרטן, שזה יוצא ביום הולדתך, ב-28/6/2026, והרטרו הזה הוא יהיה רטרו לא קל, ואז את דיברת על תקופה מסוכנת, ביולי-אוגוסט. אפילו אמרת שיכול להיות שיש מצב שהבחירות יידחו. אז מה את כאן בדיוק דואגת? אני דואגת, אני פה רוצה לשאול שאלות, אני רוצה להבין. אני רוצה לדעת האם זה תרגיל, ומה מטרת התרגיל? אוקיי, גילה, בוא ניקח אלטרנטיבה שזה תרגיל. בסדר? ובוא ניקח שטראמפ כאן עושה תרגיל, משגע את כל העולם, מטמטם את כולם, והוא וביבי עשו יד אחת. כמו שהם עשו תרגילים בלתי רגילים, כשהם החזירו פתאום את כל החטופים. אז בוא נגיד דבר כזה. בוא נראה. תראי גילה. האפשרות שזה תרגיל היא מאוד מאוד גבוהה. כי מה מטרת התרגיל הזה? המטרה של התרגיל זה לחשוף מי באמת שולט באיראן, ואז לנסות לבודד משמרות המהפכה מתוך השלטון האיראני, ולבוא ולהגיד שאנחנו לא מכירים יותר בשלטון הזה, ואנחנו לא מוכנים לנהל איתו שום משא ומתן. זה הכל. כי יש כאן תמונות, ואם אנחנו פה מסתכלים על התמונות של ביבי וטראמפ, יוצא כאן
ביבי מראה לך שהוא מתואם עם טראמפ, ולכן הוא כאילו צריך לכעוס עליו. וטראמפ מדבר בצורה של להרים למשמרות המהפכה את האגו עד השמיים, ואת ראית את זה כבר במפה שלהם, שהם מזל תלש, לא תלה, אלא שור, אבל יש להם המון המון כוכבים בתלה, בשנת 79. והאגו שלהם פה הולך עד לשמיים, והם כאילו מסתתרים, הם מתחבאים, הם מתחבאים תחת זה שהמנהיג העליון הוא מוצ'טבא חמינאי, שאף אחד לא ראה אותו, ואף אחד לא יודע אם הוא חי או לא חי. וזה מה שהם עושים. והם כאילו מסתתרים מאחוריו. יש כאן בפרק י' בתהילים בדיוק את מה שהם עושים. יערוב לחטוף אני, יחטוף אני במושכו ברשתו. הם חטפו את העם האיראני בתוך רשתם, תמנו רשת, ואת כל מדינות המפרץ שמאיימים עליהם, ומצד שני הם משחקים אותה פסיב אגרסיב. למה הכוונה? הם כאילו מדוכאים, וזה נכון, העם מדוכא, מראים את עצמם כמו מדוכאים, והם כמו ג'יהאדיסטים שיעים, הם אומרים, נו, באמת, כמה שיכו אותנו אנחנו שורדים, וכל מטרתם למרוח פשוט את כל האפשרות הזאת להסכמים, אפילו עד נובמבר, עד בחירות האמצע של ארצות הברית, כדי שהשלטון של טראמפ ילך ויחלש. הם כאילו עשו יד אחד עם הדיפ סטייט בארצות הברית, שהם מאוד מאוד לועגים לטראמפ, כולל כל התקשורת השמאלנית בארצות הברית. אז זה מה שכאן יש כאן. כי יש כאן כמה דברים שהם אקסיומות. והאקסיומות שפה, שמשמרות המהפכה לעולם לא יוותרו על הנשק הגרעיני. בשום אופן הם לא יוותרו עליו. ויש כאן, בתמונה העליונה, אז יש כאן את וחידי, היושב ראש הזמני של משמרות המהפכה, אחרי שהקודם נהרג בשאגת הארי. והוא אדם מאוד מאוד קיצוני, וגם ידוע באכזריותו. והם בשום אופן לא יוותרו על האורניום ועל הנשק הגרעיני. גם אם חרב תהיה מונחת על צווארם, גם הם יצטרכו להקריב את כל המדינה שלהם. והם לא יוותרו, והם שולטים בנשק הגרעיני או באורניום המאושר, והם יודעים איפה זה. יש להם יותר מ-450 קילוגרם מועשר, גילה. יש להם עוד, כמו שהם חפרו טילים עד 500 מטר מתחת לאדמה, ככה הם השאירו אורניום גם בנסתר. מטרתם העיקרית היא בראש וראשונה להשמיד את ישראל.
אין כאן שום חוכמות איתם. חייבים להבין שמשמרות המהפכה הם בעיה עולמית. אמרנו שמשמרות המהפכה הם נשלטים תחת גורמים מאוד אפלים. דיברנו על דארקנט, דיברנו גם על עוצמה מאוד חזקה בסייבר, דיברנו על מה שהם מוללים בארצות הברית ובישראל, דיברנו על ריגול מבחינתם, דיברנו על המון מזימות והמון קשיים ומה שהם עושים. ואנחנו אומרים לה חד וחלק, יש להם יותר מ-450 קילוגרם של אורניום מאושר. הם ידעו את הכל מראש, גם כשהיה את ההסכמים עם אובמה וכן הלאה, אז בכוונה הם הציעו רק על 450, אבל יש להם עתודות נוספות, יש להם יותר. לא יעזור כלום. ויש כאן, בשלושת התמונות התחתונות, אז יש כאן את ארקצ'י, שר החוץ האיראני, שהוא היה חלק מהמשא ומתן, והאם הוא מוכן לוותר על האורניום. הוא כן מוכן לוותר על האורניום, הוא מאוד מאוד כועס, הוא מאוד קיצוני בדעותיו, אבל הוא אומר אין ברירה, הוא מרגיש שחרב מונחת על צווארנו של העם האיראני, מהבחינה הכלכלית וכל הקריסה שלו תהיה. והנה יש כאן באמצע את קליבאף, יושב ראש הפרלמנט, שהוא גם כרגע מנהיג, גם שמוביל את כל הרצון להסכמים. הוא מרגיש שאין ברירה, הוא כן היה מוכן לוותר על הנשק הגרעיני, ממש מחוסר ברירה. ומה עם הנשיא? הנשיא הזה שכבר מאוד רצה להתפטר, אין לו שום רצון שלאיראן יהיה נשק גרעיני, וההפך הוא היה מעדיף שיהיה פה משטר אזרחי ולא דתי, והוא יכול היה להיות חלק משלטון חדש. עכשיו טראמפ כן מכין שלטון חדש באיראן, ברגע שמשמרות המהפכה מסולקים. ומה ישראל עושה בינתיים? ישראל מכינה בנק של מטרות. את אמרת בעבר, גם בתקשור, שימיו של וחידי יכול להיות שהם לא ארוכים. ילכו כאן בצורה מאוד חזקה על הראש של וחידי ואנשי משמרות מהפכה נוספים. זה כאן יהיה חלק מהמבצע שמתכננים. אז במידה וזה באמת תרגיל בין ביבי לטראמפ, אני רוצה הסבר. מה מטרת התרגיל הזה? ומטרת התרגיל הזה תהיה שטראמפ בעצמו לא מאמין שבכלל ייחתם איזשהו הסכם עם איראן, אבל הוא עושה את זה בכוונה. הוא אומר, הנה, כבר יש הסכם, הנה, אני כבר שולח את סגן הנשיא, הנה, אני כבר שולח לחתום. והוא סוחף אותם לתוך מין משחק כזה, ואז האיראנים אומרים, לא, אין הסכם.
או שהם יגידו, טוב, נחתום, אבל נראה, ופה, ואז טראמפ אומר להם, בואו תחתמו, הרי אני נותן לכם 60 יום, ואז אנחנו נדון. בינתיים הוא מפתה אותם, הוא אומר, אני אפשיר לכם קצת כסף, הרי הכסף זה הכי הבעיה שלכם, הכסף זה מה שאתם רוצים, כי נגמר לכם כל הכסף, אתם מתמוטטים מהבחינה הזאת, אז יאללה, בואו תחתמו. ואז הוא יזרוק להם איזשהו מוקש, והוא יגיד להם, אבל תראו, אנחנו הולכים לדון על האורניום, והם לא מוכנים לוותר על האורניום בשום אופן, אני אומרת לכם. ואז הם יבואו ויגידו, אוקיי, אנחנו מפוצצים את כל ההסכם, ואז טראמפ יגיד, אתם רואים? הנה, תסתכלו מי כאן פוצץ את ההסכם, כי אני יודע שכבר הרבה רוצים. עכשיו, בוא נגיד דבר כזה, אז למה שר החוץ ויושב ראש הפרלמנט והנשיא לא משמיעים את דעותיהם? כי בוא נגיד שהם מפחדים לחייהם, הרי משמרות המהפכה לא ידפקו חשבון, בסופם יהיה קשה. זה מה שכאן יוצא. תראי גילה, את אמרת בעצמך שיופיטר הוא כבר בסוף מזל סרטן, אבל את אמרת שגם מרקורי מתקרב לשם. את אמרת את זה. והוא כאילו מתקרב לאזור שאחר כך הוא יעשה עליו רטרו. את הקדימה אחורה קדימה, וכל המהלך הזה יהיה עד אמצע אוגוסט. והרטרו יתחיל הרי בסוף יוני. אז בוא נגיד שהרטרו במזל סרטן, שהוא מזל רגשי, הוא צריך לתת איזושהי אכזבה, והוא צריך לסוף את האמת. זה מה שפה יוצא. טוב, אני מרגישה שאני קצת הולכת לאיבוד, שאני קצת מתפזרת, במיוחד שמתפרצות כל מיני שמועות, שהנה פקיסטן אומרת הושג הסכם, וכל אחד אומר שהושג הסכם, אבל עכשיו זה מתחיל משחק אחר, כי הם מתוחכמים, עכשיו הם אומרים הושג הסכם כזה או הסכם אחר, וכל אחד מצטט שם איזה סעיפים יש להסכם, והכל נראה שם בלתי אפשרי, אז אני כבר לגמרי הלכתי לאיבוד. ואני כבר לא יודעת, ואני כבר לא מבינה איך כל זה יחשוף את פרצופם האמיתי של משמרות המהפכה. איך זה בכלל הולך להיות. גילה יקרה, פרצופם האמיתי של משמרות המהפכה ייחשף בקרוב. דבר ראשון, תוך שבוע-שבועיים הקרובים, או עד הרטרו של המרקורי עד סוף יוני, תתחיל דרישה לקבל אותך עם אימות שטבע. כנראה שזה לא יהיה אפשרי. זה דבר אחד. דבר נוסף, האם ההסכם ייחתם, עלול להיות כאן בלגן עם זה, כל צד יגיד, הסכמנו על זה, אז על זה לא נחתום, כי יש עכשיו דברים אחרים, ואז יתחיל המון דיסאינפורמציה עם כל מה שצריך להסכים. זה דבר שני. ואז לא ידעו בדיוק על מה הסכימו. דבר שלישי, מה שטענת פה, שלאיראן יש יותר גרעין ממה שחושבים, יכול להיות שיתחילו להיחשף פה כל מיני דברים, ויכול להיות שיתחילו פה, את גם אמרת להיחשף כל מיני דברים נוראים, על משמרות המהפכה הזה, גם תצפי שזה יהיה לפני הרטרו של המרקורי. זה עוד דבר שתצפי שיהיה, ואנחנו נותנים לך כאן סימן מאוד חזק בתהילים, הרי ביום ראשון,
14/6, טראמפ חוגג יום הולדת 80, שזה נקרא גבורות, והנה תסתכלי מה שאת פתחת כאן, יבוא בגבורות אדוני, יותר נכון אבוא בגבורות אדוני, אזכיר צדקתך לבדך. מה זה לבדך? כי טראמפ עכשיו הוא כאילו עומד ומחזיק את הסוויץ' לכל העולם כולו שמחכים למוצא פיו. מה הוא יגיד? וכאן זה ממשיך, ציטטך אלוהים עד מרום אשר עשית גדולות, אלוהים מי כמוך, הראתני צרות רבות ורעות. כלומר, אני באה ואני שואלת מה הפסוקים האלה רוצים להגיד, ותשוב תחייני, ומתאומות הארץ תשוב ותעלני. הנה. וזאת אומרת, שהולכים להתגלות כל מיני, הולכים פה להתגלות כל מיני סודות מתהומות האדמה, הולך להתגלות מה הם בדיוק מסתירים. יכול להיות שהתגלו בנושא של, כן שיש אולי טילים שמוכנים לשאת נשק גרעיני, והולכים להיות כאן דברים שהם יראו לעולם כולו עד כמה משמרות המהפכה הם מסוכנים. עכשיו, יהיה כאן המון תרגלים פסיכולוגיים לדחוק אותם לפינה, עד כדי כך שהם יתחילו ממש ממש לאיים. ואת אמרת בתקשורייך שהם כאילו יאיימו אפילו על אירופה, ואכן במקום לשלוח טילים לאירופה, הם התחילו לאיים על כלי שיט אירופאים כמו בריטים וכן הלאה, לראות לכיוון שלהם. אז זה גם כן התגרות מאוד מאוד חזקה. וזה את צריכה לקחת גם כן בחשבון. ומה שכאילו יקרה, מתוך איראן עצמה, כן? יקומו כל מיני טוענים, והם יבואו ויגידו, כבר מתוך איראן עצמה, מחוץ לאיראן ומאיראן עצמה, כבר הולכים להתנער יותר ויותר ממשמרות המהפכה, ויגידו הם לא מייצגים אותנו. כי בוא נגיד, איראן קרובה ביותר לקריסה כלכלית. חבל על הזמן. עד סוף יוני, אם לא יהיה נניח איזשהו הסכם שהם ידרשו הזרמת כספים והפשרת כספים ונכסים, יש שם התמוטטות כלכלית נוראית. את ההתמוטטות הכלכלית, את גם כן יכולה לראות אותה במפת איראן יחד עם מפת טראמפ, שתביני שזאת הייתה האסטרטגיה שלו כל הדרך, אחרי שכבר, בוא נגיד באפריל, כבר מוצאו כל מה שעוד אפשר לראות עליו, ולכן זה עבר לאסטרטגיה אחרת של למוטט אותם כלכלית, והם מאוד קרובים כבר להתמוטטות הכלכלית. אז רגע, אני רוצה לשאול אתכם, הרי זה לא אכפת להם, מה אכפת להם שתהיה התמוטטות כלכלית? לא, גילה, יש איזשהו גבול, כמה הם מוכנים, למרות שלא אכפת להם על החיים של העם, והם מוכנים לראות על ימין ועל שמאל וכן הלאה. הם לא יוכלו לסבול את ההתמוטטות הכספית הכלכלית שיש להם, כי בוא נגיד ככה, כי יש שם אולי כל מיני אולי הסדרים מבחינה כלכלית, אולי יש שם גם שכבה כלכלית שתומכת בהם וכן הלאה, ובוא נגיד שהם לא יכולים שתהיה קריסה כלכלית באיראן.
כי אז גופים שאולי עוד איכשהו תומכים בהם יפנו להם עורף, וגם העם שכבר לא יהיה לו יותר מה להפסיד, הוא יצא רעב וזועם לרחובות. אז לכן את כל הזמן שמה לב שבהסכמים שלהם הם רוצים קודם כל תביאו לנו כסף, תביאו לנו כסף. עכשיו איך את תדעי אם כל ההסכמים האלה, אם תרגילים או לא, איך את תדעי אם טראמפ נחלש או לא נחלש, ושהוא בעצם חזק והוא וביבי עושים תרגיל, את תדעי האם הם חותמים על הסכם שיש בו הקלות כלכליות די מיד, או שלא ייתנו להם. כלומר, יש פה שני נושאים של משמרות המהפכה, הם לעולם לא יוותרו על הגרעין, וגם הם בכזאת קריסה כלכלית שהם רוצים ישר כבר כסף, להזריק להם סכומים של כסף, זה ממש SOS, ממש אין אפשרות אחרת. אז יש לי אליכם שאלה, אז אם הם לא מוכנים לוותר על הגרעין, הרי שהם כמו שמשון הגיבור שאמר, תמות נפשי עם פלישתים ולא מעניין אותי, למה שהם לא ילכו למבצע נואש, למה שהם לא יראו על כל הסביבה שלהם במיוחד, וירסו להם את כל תשתיות הנפט ודברים כאלה. בוא נגיד שזה קווים אדומים, בוא נגיד שזה טראמפ לא ייתן, וגם מדינות העולם לא ייתנו, כי גם הם ניזונים מכל הנפט של אולי כווית, אמירויות, או כל מי שלא נמצא שם. אז זה יהיה ייהרג ואל יעבור, את מבינה? אז הם לא יוכלו לעשות בנושא הזה את מה שהם רוצים. בכל זאת יש כאן קווים אדומים. עכשיו יש עוד נקודה, טראמפ כבר כל כך שיחק הרבה את שוטי הכפר, שהוא כבר צריך יהיה לרדת מהעץ הזה ולהראות אסרטיביות, והוא רוצה לחשוף את פרצופם האמיתי, וכבר הם רוצים למרוח זמן, ומבחינת טראמפ אין יותר כבר מריחת זמן, וכל התקיפות שהיו השבוע, זה כאילו היה רמזים. את מבינה? כלומר, זה כאילו היה רמזים לבאות, עובדה שתקפו להם כל מיני מתקני מקם או זה, בוא נגיד שגם ישראל וגם ארצות הברית, הם כאילו מכינים את המסדרון, ולישראל יש כבר תיק שלם של בנק של מטרות, כדי להוריד שם כמה ראשים. זאת אומרת, שזה הולך, זאת אומרת שכל ההסכם או כל זה הולך להיות פה ממש כמו חבית של חומר נפץ שרק צריכה גפרור, כי אם כאילו ההסכם הזה לא נחתם, בוא נגיד, שאם הוא ייחתם, אז הוא חייב להיחתם עד הרטרו של המרקורי, כלומר עד סוף יוני. כי אם זה לא נחתם, אז זה ברור שזה הולך למלחמה עצימה, וגם אם הוא כן נחתם, אי אפשר יהיה למרוח את הזמן איתו, כי טראמפ יגיד, אוקיי, חתמנו על הסכם, נניח ל-60 יום הפסקת אש, אבל אתם לא עומדים בשלבים של ההסכם, אז אנחנו די מפירים אותו. עכשיו יש כאן עוד נקודה. את גם תדעי שאם בהסכם יש כוחות ארצות הברית נסוגים מהאזור, הסימן שטראמפ כן נחלש ונפל. כלומר, יהיה הרבה דיסאינפורמציה בימים הקרובים לגבי משמעות ההסכם. כאשר מה הם ישדרו? הבטחתם, אמרתם, ועכשיו אתם אומרים אחרת, זה מה שהולך להיות. הולך להיות כאן בלגן שלם, והולך להיות כאן טרפת מאוד מאוד גדולה. בינתיים ישראל שותקת, כי ביבי משחק במשחק הזה של השוטר הטוב, השוטר הרע, ביבי משחק את זה שממלא את פיו מים, והוא נסוג כאילו לאחור, ובינתיים הוא עושה את העבודה בלבנון. עכשיו, ומספיק שהוציא את ההצהרה, לאיראן לעולם לא יהיה גרעין. זהו. כלומר, הוא כאילו
נחוש בדעתו, עכשיו הוא כאילו הולך ומחזק את טראמפ, כי טראמפ בעצם סותר את עצמו, כי פתאום מתפרסם לגבי ההסכם הזה, שטראמפ כאילו אומר, כן, בסדר, אז אני לא חייב שתיתנו לי את כל האורניום וזה, רק תבטיחו לי שאל תעשירו, או שכן תעשירו למטרות שלום או משהו כזה. זה גם נשמע לי חרטוט. ואז אני שואלת את עצמי, טראמפ, אתה אמרת דברים כאלה? אז הוא אומר לי, בשום אופן לא, זה חלק מהדיסאינפורמציה. כי יש פה כללים, יש פה אקסיומות, שהכללים האלה לא יכולים לעבור. ואז אני לא רוצה לתת להם כסף, אני לא מוותר להם על הגרעין. אז בינתיים אני נותן להם להגיד את מה שהם אומרים, וביבי הוא הפה שלי, הוא השופר שלי, הוא כאילו דיבר גם בשמי, והוא אמר שלאיראן לעולם לא יהיה גרעין. אז אני רוצה לדעת לסיכום, מה זה? זה משחק שחמט של מהלכים, כל מיני מהלכים שאני חייבת להגיד שהם גם משחקים אותה יפה. כן, הם משחקים אותה יפה, וטראמפ מודע לכל זה, והוא משחק איתם בחזרה, ובואי תראי מה את הוצאת כאן בתור אישור, הוצאת את פרק 139, את קוף למתת, בבקשה. והנה, זה שהבורא יודע כל דבר מאיתנו, שום דבר לא נסתר מפניו. זה את כאן הוצאת באופן סמלי. והנה, פליאה דעה ממני, נשגבה לא אוכלה, אנא אלך מרוחך, ואנא מפניך אברח. זה מה שאת כאן הוצאת, זאת אומרת, שיודעים את כל הסודות שלהם, ואין להם יותר לאן לברוח. וכתוב פה גם חושך לא יחשיך ממך, ולילה כיום יאיר. כלומר, כל מה שהם ינסו להסתיר ולעשות, זה כאילו לא יעזור להם. אז אני רוצה, אם כך, לשאול, ואני קצת כאן הלכתי לאיבוד בכל המשחק המתוחכם הזה, ובכל התרגילים האלה שאתם כאן מראים לי. תראי גילה, צריכה להבין דבר אחד, גם אם כל התקשור הזה נניח הוא מוטעה, יש פה כמה אקסיומות שזה רצון בורא, וכל עוד הרצון בורא מתחבר גם כן להתנהגות של טראמפ. לגבי ביבי אנחנו יודעים שתמיד הוא מקושר מאוד מאוד חזק בשנים האחרונות לרצון בורא. עכשיו לגבי טראמפ, בוא נגיד דבר כזה, ביבי מדריך אותו כל הזמן, וביבי מסביר לו, וביבי מביא לו הוכחות, וביבי מביא לו כל מיני עובדות מודיעיניות, והוא מאוד מתדרך אותו, ככה שאל תדאגי. ובוא נגיד שגם אם יצא שטראמפ מאבד את זה, הרי המציאות והגורל תמיד מחשב מסלול מחדש, ואז דברים קורים, ואת גם ראית את זה במפה המשותפת של טראמפ עם משמרות המהפכה, את כל העבודה שם שאורנוס עושה שם במזל תאומים, וכל זה נמשך עד מרץ 2027. זאת אומרת שיש פה כרגע כ10 חודשים לגמור את הסיפור של משמרות המהפכה, ואם זה לא יצא בדרך הטובה, או הישירה, זה יצא בדרך קצת מתפתלת, עם התפקחויות ועם כל הדברים האלה. ובוא נגיד שביבי, עם כל העובדות ועם כל הידע, הוא ידאג שטראמפ יראה את האמת עד הסוף. אז אני רוצה לשאול, אתם אמרתם לי, שיש להם יכול מאוד להיות נשק גרעיני שהוא אולי נסתר אפילו, או יותר קילוגרמים של אורניום שהם נסתרים, וזה כאילו שהם
עובדים בשקט בשקט על פצצה, אפילו אם היא תהיה קצת פרימיטיבית או משהו כזה. התשובה היא חיובית, גילה, ובוא נגיד שהדברים האלה ייחשפו, ובוא נגיד שזה אפילו יהיה מאוד רצון בורא, ובוא נגיד שכמו שהם ירו השבוע על מסוק אמריקאי ושוב הדבר התפוצץ, אז גם כאן הם יכולים פתאום להילחץ או להתחיל לראות או משהו כזה, כי את צריכה להבין שתי דברים. כסף טראמפ לא ייתן להם, ולוותר על הגרעין הוא גם לא יוותר להם, והם כל הזמן, הם ידרשו, והם ידרשו בעיקר את הכסף, שתדעי לך, הם ידרשו בעיקר את הכסף, הם כאילו יציגו שהם מוכנים להתפשר עם הגרעין, אבל בוא נגיד, את זה טראמפ לא קונה מהם, וגם לא ביבי נתניהו, כל עוד נשימה באפיו, זה מבחינתו היהרג ואל יעבור. אוקיי, אז אני רוצה כאן מסר לסיום. כן, גילה, המסר לסיום הוא שהכל הוא בידיים של הבורא, והנה אנחנו נותנים לך את אחד מפרקי ההלל, את פרק 113 בתהילים, את ק"ג, הנה, הללויה, הללו עבדי אדוני, הללו את שם אדוני, כאשר העיניים שלך נפלו על המילים, הנה, בבקשה, מפסוק 4, מפסוק ד', את רואה? כי בסופו של דבר, נכון שטראמפ הוא עכשיו מלך העולם וכולם מחכים למוצא פיו, כולם מחכים לראות מה הוא יחליט, אבל יש לך פה, רם על כל גויים אדוני, על השמיים כבודו. זאת אומרת שעכשיו זה בעיה של כל העולם והגויים, אבל אדוני רם על כולם, כי מי כאדוני אלוהינו המגביא לשבת המשפילי לראות בשמיים ובארץ. כלומר, הוא רואה עד המרומים, והוא גם יכול להשפיל מבטו ולבחון כל פרט ופרט בשמיים ובארץ. וזה מה שכאן חשוב, וטראמפ הוא חלק מהרצון בורא הזה. הוא חלק ממה שנקרא, יעשה רצונך ולא רצוני, כמו שכל יהודי נאמן אומר. וזה מה שהוא צריך לעשות כרגע, יחד עם ההנחיה של נתניהו, שבוא נראה איזה משחק הם משחקים, ומה יהיה. אז אוקיי, תודה רבה, ובזה אני נפרדת מכם, זה בהחלט אנחנו פה חיים בתקופה מאוד, מאוד מרתקת, אז תודה רבה על כל התקשור.